אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, חזר על עצמו פעם אחר פעם. חבר הכנסת רון, נתחיל איתך כרגיל. אתה יודע, מפלטו של הנבל זה הפטריוטיזם, הסגנון. כשאין מה לענות, אומרים הסגנון. זה הסיפור. רק שנייה. אתה היית הבן אדם הכי מיותר בממשלה הקודמת. לא ראינו אותך בארץ. דרך אגב, היית נוחת וטס למסיבות בחו"ל. דקה. בחייך עסקת בדוגמנות, ואני לא אגיד לך של מה. אתה מטיף לי מה עשינו. כשאתה מדבר עליי שם מעליך מעל רגליך. אתה מבין. מה שעשית ועד היום, אתה רק איש של מסיבות. זה מה שאתה עושה. ואתה בא פה להטיף לנו מוסר. בושה וחרפה. אתה מדבר עם רשות החברות. היה לך, דרך אגב, כשאני אומר לכם את העובדות זה שנאה. זה הבעיה שלכם. תתמודד עם העובדות. תבדוק. אני אסביר לך. אני אסביר לך. מרון. מרון המתנשא והפריבילג מתל אביב. אני אסביר לך. אני מתל אביב. אתה לא יודע לאכול את זה, אז אתה אומר לי... אתה לא יודע לעשות כלום, חוץ מלהזכיר שמות. בוודאי, הרי 75 שנה גברת ברביבאי לא רצו שנזכיר. בוודאי. למה שנזכיר? הכל בסדר. העלית אותה, אלישע. אנחנו הספרדים הרגילים, אבל אתם לא מתמודדים עם העובדות, עם המספרים. בוא אני אגיד לך, מרון, מרון, מרון. אני מתבייש אפילו לענות לך. אתה סגן פוליטי, עכשיו אתה שר של הסגן פוליטי. היית סגן שר, חבר כנסת, לא העברת חורק אחד בכנסת. אחד. אני רק מספר לך, בכנסת אני העברתי 180 חוקים, כולל 14 חוקים אישיים. אבל אתה הרי מעופף. אתה, יש לך את הכרטיס המעופף. אתה בעצם היית דייל בעצם באופן מלא, אתה עבד סגן שר בתפקיד של דייל אל על או דייל של חברה אחרת, אתה מדבר עלינו? ואני רוצה לומר לך, לא חשוב, אני כל פעם שומע אותך ואני פשוט, הפעם החלטתי גם ככה לענות לך קצת, להראות לאיזה רמה אתה מגיע ומה עשית. אתה דרך אגב מעולם לא תרמת שום דבר, בוודאי לא בציבוריות הישראלית, חוץ מהוצאות. זה מה שעשית. עכשיו, שנייה, דקה. חשוב, אנחנו צריכים להתייחס. בסדר. אני רוצה להגיד לך, הגברת אורנה ברביבאי, חברת הכנסת ברביבאי, אני אגיד לך, השר, חבר הכנסת, רק שנייה, זה מפריע לי, דקה. אנחנו עשינו טעות קשה. הציבור באמת עשה טעות קשה. כל חטאנו זה שנבחרנו. אם לא היינו נבחרים, הייתם ממשיכים והכל בסדר. אלא מאי? אתם לא יכולים לקבל את זה שאנחנו בעצם לגיטימי ונבחרנו על ידי הציבור. זאת הבעיה. עוד מעט אני אספר לך על המשרדים. בבקשה. עוד מעט, אל תדאגי. דקה, כשהיה הבוס שלך פה, דרך אגב, אני כלכלן 40 שנה, הוא היה שר אוצר עם 12 שנות לימוד. שר האוצר הכי כושל במדינת ישראל. אתם מדברים, את אומרת לי מה לי ולרשות החברות, אבל עוד מעט אני אספר לך קצת, תעשו קצת גוגל, תלמדו בכלל מה עשיתי, מה ההשכלה שלי ומה עבדתי. אבל נמשיך, אבל קוראים לי אמסלם, זה הבעיה, אצלכם. הנה נכנס. שר האוצר במדינת ישראל 12 שנות לימוד. זה בסדר, כולל רשות החברות שלא יודע אפילו דבר וחצי דבר, לא יודע לראות מאזן, לא יודע לקרוא דוח, כלום. מתי ראית עזוב, אל תדבר על זה, אין מה לדבר על זה, אני כרגע לא במבחן טריוויה אצלך, אני קצת יותר ותיק ממך גם בנושא, אבל בוא נעזוב את זה. מה זה חשוב? לא יודע. בסדר? לא יודע. טוב לך? אני לא צריך להתנצל בפניך ולהסביר לך מה אני יודע או לא יודע. אתה מספר לי. אני במקצועי, אז בוא אני אספר לך. אני כלכלן עוד לפני שאתה ראית אוניברסיטה. כשהיית בתיכון.
והיית בחוץ לארץ, לא היית בארץ. אז אני סיימתי כלכלה מנהל עסקים באוניברסיטת בר אילן. אז לכן, לפחות, אל תדבר סתם שטויות. חבל, תגיד לי אתה. אבל בוא נעבור, עזוב, זה לא הנושא, אני רוצה להתקדם. זה רק מראה את ההתנשאות האוטומטית שלך. אתה גם עולה חדש וגם מתנשא. אתה מבין? זה הסיפור. אתה עולה לארץ ואתה מתנשא על יליד הארץ שלמד פה. לא למדתי באיזשהו מוסד בחוץ לארץ שאני לא מפוקפק שאני לא יודע מה הוא. אז אתה מספר לי, אני צריך להגיד לך. אני הלכתי ברגל. ומה אני הלכתי נראה לך, באוטו? אתה, אני כשאני נולד... אני אגיד לך, חבל לנו לרדת לרמה, בגלל שכשאני נולדתי בארץ לא היה גם מה לאכול פה. אל תדאג, שהוריי עלו אם קיבלו אוהב. אז לכן אל תתחרה איתנו, אל תספר לנו. אתה נמצא דרך אגב בתוך אליטה גם היום, מתנשא בפריבילגי. אתה חלק דרך אגב מה-DNA שלה. אבל עזוב. ואתה מה דרך אגב? אתה עסקן, הרי אם אתה פותח את הפה, הבוס שלך מעיף אותך. אני, דרך אגב, לפחות נבחר ומייצג ציבור אמיתי. אתם מבינים מה קורה אצלכם? אני אספר לך, אצלכם יש בוס שיש לו 12 שנות לימוד, לא שירת בצה"ל באופן מעשי, וכולכם שפוטים שלו. כולכם שפוטים שלו. כמה בן אדם שירת בצה"ל? אתם מצחצחים לו את הנעליים, למה? בגלל שאם אתה תגיד מילה, אתה תהיה בבית. הבנת? וגם אתה, וגם אתה, וגם אתה. חוכים. עכשיו אני רוצה לומר לכם. לגבי הכיתורים שלכם. הרי אתם הקמתם ממשלה. איך אמר הבוס שלך, חבר הכנסת ברביבאי, אז אתם רוצים ג'ובים? עשה לנו ככה. אני אקים ממשלה, 18 שרים. רבותיי, אתם הייתם הממשלה הכי מנופחת יחסית להרכב הקואליציה שלכם. דקה, כן, באותה פרופורציה. באותה פרופורציה, כולל 6 סגני שרים. רק, אז אני מסביר. אמרתי, הייתם 56 איש, כן, בקואליציה. דקה, והייתם עוד 6 סגני שרים. אתם, דרך אגב, ככה, אני מזכיר לאלקין, אתה נלחמת להיות שר המים. שר המים, דרך אגב, החלטה שלא עשינו עליה דיון בממשלה 4 שעות. גם השר, מר אלקין, השר להשכלה גבוהה. זה בה, דרך אגב, אתם איתם, אתם הייתם איתנו בממשלה, אתם פיצלתם את זה, ביקשתם גם לפצל את זה. לכן אני אומר לכם, אצלכם היה סגן שר במשרד האוצר, בנוסף לשר האוצר, זה בסדר, בוודאי. היה לכם שר במשרד הביטחון, בנוסף לשר הביטחון, זה אין בעיה. היה לכם סגן ראש, היה לכם שר החוץ וראש ממשלה חליפי שהחזיק שני משרדים, 20 ומשהו עוזרים. זה אין בעיה. זה שאמר, אתם רוצים ג'ובים? אתם רוצים ג'ובים? אז אתם מבינים את הצביעות שלכם. על זה אמר ינאי המלך לשלומציון המלכה, היזהרי מהצבועים שמבקשים, שעושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. עכשיו אני רוצה לומר לכם, עכשיו אני רוצה לומר, חברת הכנסת אורנה ברביבאי, אני מדבר עובדות. איזה עובדות? אז אני אספר לך. אני אספר לך שאני, דרך אגב, מוניתי בזמנו, שהעבירו אליי את רשות החברות, צריך להבין מה זה רשות החברות. אני מדבר אליך. ולדימיר, שכחתי את השם, הזכרתי. אני רוצה רק להסביר לך, אתה הרי גאון גדול, אתה חושב את עצמך הרי איזה רואה חשבון עצום.
אנחנו לא עשינו כלום במדינה, לא עבדנו, לא במשרד האוצר, לא בשום דבר. אבל ברשות החברות זה סוג של יחידת סמך. יש בה למעלה מ-70 חברות, בהיקף של להערכתי משהו סדר גודל של כמה מאות מיליארדי שקלים. אני אז נתתי תשומת ליבי לתוך העניין הזה, לעניין הזה, דרך אגב, אתה צריך תשומת לב, זה לא שאלה, דרך אגב, היא ישבה כמה פעמים במשרד ראש הממשלה, היא ישבה במשרד האוצר והיא עברה גם למשרדים אחרים. לכן אני אומר, זה השאלה הפרסונלית, בדיוק שהיא לא קשורה גם בגלל, אבל אני מסביר, אתה לא, אבל אני מסביר לך. זה בדיוק כמו שקשור שר המים, בגדול, זה השאלה איזה תשומת לב, איזה תשומת לב אתה נותן לאירוע, זה יחידה, שהיא יחידה, לא הבנת, זה יחידה מודולרית שאתה מעביר אותה לפי תשומת הלב של הבן אדם שנמצא ויש לו גם את ההשכלה המקצועית. אני הסברתי, רשות החברות היא רשות באופן עקרוני עצמאית שפועלת מתוקף חוק, היא רשות, דרך אגב, היא רשות סטטוטורית שעובדת על פי חוק. אז לכן אתה אפילו לא מבין מה קורה שם. בגלל שאתה גאון, מרוב שאתה גאון, ואתה חושש שאתה יודע הכל, אז אתה לא יודע כלום. אז לכן הגברת אורנה ברביבאי, שבאתי לשם, אז אני נכנסתי לסוגיית הדירקטורים ואמרתי ליושב ראש הרשות, תן לי פרופיל של הנבחרת של לפיד. דרך אגב, נבחרת שהוקמה לא על פי חוק, אין בחוק דבר כזה, המצאה של לפיד. אבל כל עוד הוא שר האוצר, מכבד את ההמצאה שלו, שיחליט איך הוא רוצה לעבוד. אמרתי לו, תן לי את הפרופיל. חזר אליי ואמר לי ככה, ואני מצטט, 70% מהם גרים באזור רעננה הרצליה, בני 65 ומעלה, רואי חשבון וכלכלנים ואשכנזים. שאלתי, למה אין מדימונה? למה אין מירוחם? למה? הבנתי, איך אמרתי? יש בה, לאחר, הבנתי שיש בעיה עמוקה. שמית. אז היום נחשפו כל המסכות. כל האליטה היא כזו. ומה שאנחנו רוצים, דרך אגב, אין לנו עניין לדבר. יש לנו עניין לעשות. לא רוצים לדבר. אנחנו מתכוונים לעשות, וזה מה שמפחיד אתכם. על זה אתם מפגינים. דרך אגב, זה לא על חוק כזה או אחר. אתם מפחדים שנזיז לכם את הגבינה, ואנחנו מתכוונים להזיז אותה. אז קחו את זה בחשבון רק. ומראה, ולדימיר, תמשיך לצאת להפגנות, אנחנו מתכוונים להזיז את הגבינה. יהיו גם אתיופים ויהיו חרדים. כולם שותפים במדינה הזאת, לא רק אתם.